חדשות ספורט יום ראשון, 26 במאי, מכבי תל אביב ניצחה אתמול בחוץ 4-0 את הפועל באר שבע. למכבי תל אביב כבשו הוגו שער עצמי, יונתן כהן, אבי ריקן וכמו כן אלי דסה. בסיום ניצחון חוץ 4-0 למכבי תל אביב על הפועל באר שבע, שחקן הפועל באר שבע ויתור רוחק. מכבי תל אביב תשחק במוקדמות ליגת האלופות סיבוב שני ושם לא תהיה מדורגת. הפועל באר שבע תשחק במוקדמות הליגה האירופית. אתמול מכבי חיפה ניצחה בחוץ 2-1 את מכבי נתניה. למכבי חיפה כבשו נטע לוי וירדן שועה. ישבה זמנית את התוצאות ל-1-1 טים אויבך בסיום ניצחון חוץ 2-1 למכבי חיפה על מכבי נתניה. מכבי נתניה לא תשחק במוקדמות הליגה האירופית. מכבי חיפה תשחק במוקדמות הליגה האירופית. אתמול בני יהודה הפסידה 1-2 לחדרה. בני יהודה תשחק במוקדמות הליגה האירופית סיבוב שלישי. כדורגל, הקשר דני גרופר ישחק בקבוצת הפועל תל אביב בכדורגל. מאור בוזגלו צפוי לעזוב את קבוצת ביתר ירושלים. הוגו עוזב את קבוצת הפועל באר שבע, נאחל לו המון בהצלחה. בהמשך דרכו צפוי לשחק כנראה בקבוצה הטורקית טראבזונספור. מנג'יק עוזב את קבוצת מכבי חיפה בכדורגל. כדורגל, אתמול ולנסיה זכתה בגביע המלך הספרדי עם ניצחון 2-1 על ברצלונה. לוולנסיה כבשו גמיירו ורודריגו צימק מסי. אתמול ביירן מינכן זכתה בגביע הגרמני עם ניצחון 3-0 על לייפציג. כדורסל, NBA, טורונטו העפילה לגמר ה-NBA ושם היא תפגוש את גולדן סטייט. טורונטו השלימה ניצחון 4-2 בסדרת גמר המזרח על מילווקי. וטורונטו העפילה לגמר ה-NBA, שם היא תפגוש את גולדן סטייט. כדורסל, סדרות רבע הגמר בישראל, הטוב מחמישה משחקים. אילת מובילה 1-0 בסדרה אחרי שאילת ניצחה את נס ציונה 96-89. היום בסדרות רבע הגמר בישראל, הטוב מחמישה משחקים. במשחק השני בסדרה התמודדו הפועל באר שבע מול הפועל ירושלים. לפני משחק זה הפועל ירושלים מובילה 1-0 בסדרה. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.